שלום כולם, אני בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, זה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-20 ל-27 בינואר. יש לנו השבוע צמידות בשמיים בין מרקורי, כוכב הדיבורים, האינפורמציה, המחשבות, הכוכב שאחראי על הניווט שלנו קדימה ועל ההשלבות שלנו בסביבה. מסכן הצמח הזה, הוא כל פעם חוטף מני מכות, כל וידאו הוא כזה, הוא בטח בפוסט טראומה, נקרא את הוידאו, לא, עוד פעם מרביצים לי! נתנצל. בכל מקרה, אני מטפל בו טוב. מרקורי, הכוכב שאחראי על המילים והמחשבות שלנו, על מה נכון ומה לא נכון מבחינת החברה שאנחנו חיים בה, מבחינת האתיקה והמוסר, נפגש עם פלוטו, כוכב השאול, הכוכב של הרי הגעש, הכוכב של המהפכות, הכוכב שחושף את מה שיש מתחת לפני השטח, גם אם הוא טבו, גם אם הוא לא בסדר, גם אם הוא מושחת, כדי שנוכל להתמודד איתו. כששני אלה נפגשים, יש לנו באמת איזושהי הצטלבות וולקנית. קודם כל, אנחנו צריכים להיזהר במילים ובמעשים שלנו, בניווט שלנו קדימה, כי אנחנו יכולים לחולל שינויים גדולים, אנחנו יכולים גם מאוד לפגוע, להיות אכזריים במילים או במעשים שלנו, כשיש את השילוב הזה בשמיים, ולכן צריך להיזהר. אני מדבר מהר כי אני רוצה שהוידאו שלכם יהיה קצר. אתם מבינים את זה? אני מקווה שזה בסדר. וגם, זה זמן של חשיפת שחיתויות, זה זמן של חשיפת דברים שהיו מתחת לפני השטח בסביבה שלנו, ושל שינוי הדיסקורס, שינוי השיג והשיח. רעיונות חדשים יכולים להיכנס, רעיונות ישנים יכולים להשתנות. תזכרו שבשנה שעברה, כשהמחזור הזה היה באותה נקודה, כשמרקורי ופלוטו נפגשו בגדי, זה היה גם בינואר 2017. זה היה הזמן שטראמפ נבחר. זה היה הזמן שהיה צעדה של יותר משני מיליון נשים בעולם ויותר מ-500,000 בוושינגטון כנגד ההתבטאויות של טראמפ כלפי נשים, מה שנקרא grab her by the, לא נגיד את זה שוב. ובעצם אנחנו רואים איך יכולים להיות מאבקי כוח סביב הרעיונות השולטים, סביב מה נכלל בהתנהגות שהיא אתית והיא מוסרית והיא מקובלת מבחינה חברתית ומה לא, במיוחד כשזה קשור להתנהגות שהיא חשוכה, מוסתרת, מינית, מכל מיני מניעים פסיכולוגיים שהם לא כל כך בריאים ונקיים. אז כמובן שגם בחיים האישיים שלנו אנחנו צריכים לשים לב לכל הדברים האלה, אבל יכולים גם לצפות לחשיפה, להבנה יותר עמוקה במקרה הטוב של המהלכים שלנו, של המילים שלנו, של ההשתלבות שלנו בסביבה. ובמקרה הרע אנחנו יכולים לעורר תרעומת ומהפכות בנושאים האלה בחיים שלנו, ובוודאי להיזהר עם המילים שלנו בזמנים האלה. האספקט הזה של הצמידות ביניהם יהיה מדויק ב-24 לחודש, אבל גם מעכשיו אנחנו כבר מרגישים את זה, וזה פוטנטי וצריך לשים את זה לב. ב-20 לחודש, היום, הירח צמוד לנפטון בלילה, זה זמן שהמוח הימני שלנו עובד מצוין, תציירו, תתפללו, תעשו תקסים ותעשו מדיטציה, תעשו פסל, תעשו משהו אמנותי, צאו חוצה לטבע, אל תנסו לעשות את החשבונות של החודש בדיוק בזמן הזה, או לנהל איזשהו דיון הגיוני על איך צריך לקלקל את צעדינו קדימה. המוח השמאלי שלנו לא פועל כל כך טוב בזמן הזה, אנחנו יכולים להיות יותר מבולבלים ושכחניים ופגיעים ורגישים ולהתפזר לכל מיני מקומות. ב-21 לחודש הירח צמוד חירון, יום רגיש, יום שאנחנו יכולים להיפגע יותר בקלות, וגם אנשים אחרים סביבנו, אז לשים איזה לב. זה גם יום שיכול להיות מוקדש לנגיעה בכאב במובן של ריפוי, ולכן זה לאו דווקא רע, אפשר לרפות את עצמנו רגשית ביום הזה. באותו יום גם הייג'יה, אלת ההיגיינה והרפואה, שצמודה לג'ונו, הרי היא הרה, אשתו של זאוס, שאחראית על מערכות יחסים ארוכות טווח, על הבית ועל המשפחה, עומדות על זנב הדרקון, תכף נסביר מה כל זה אומר, וממול סרס, אלוי דמטר, אם הטבע והאדמה. יש לנו פה שלושה סמלים שמדברים על בריאות ארוכת טווח של דברים שהם מאוד חשובים לנו בחיים. קודם כל, ההיג'יה, הבריאות וההיגיינה הכללית שלנו ושל הסביבה.
זה נמצא בדלי, אז זה יותר של הסביבה, של הקבוצה, של השבט, של האנושות. דלי מסמל את האנושות. בצמוד לג'ונו, מערכות היחסים הארוכות טווח שלנו אחד עם השני, הנאמנות שלנו אחד על השני, ואל מול סרס, עם האדמה והבעיות שהיא חובה כרגע. איפה הקבוצה, איפה האנושות, איזה תפקיד היא משחקת בריפוי, ביצירת היגיינה של הדבר הזה, של הכדור הזה, של עם האדמה. אלה ימים חשובים מהבחינה הזאת, יכול להיות שאנחנו נראה הסכמים או מחאות כלפי הסכמים רעים, יכולים גם להיות הסכמים טובים בנושאים של איכות סביבה. ב-22 לחודש, הירח עומד במרובע לשבתאי, זה יום שאנחנו יכולים להיות פחות בטוחים בעצמנו, יותר שופטים וקפדניים עם עצמנו ועם אחרים, אז לשים לב לזה, אבל בניגוד כלומר, ההשפעה הזאת מאוד מאוד מתמתנת, בגלל שהירח באותו יום עושה אספקטים פוזיטיביים לכל כך הרבה כוכבים, ולכן זה יום שיכול להיות גם מאוד אנרגטי, ושאפשר לקחת בו דברים קדימה, גם במובנים של עבודה. בכל מקרה, יום טוב לפעילות גופנית, פיזית. ה-23, הירח יהיה במרובע לאותו מרקורי פלוטו, אנחנו נרגיש את זה, צריך במיוחד ב-23 לשים לב למילים שלנו, לשים לב למה שאנחנו אומרים ואיך שאנחנו אומרים. ב-24 יש את הצמידות הזאת במדויק, והירח עומד על אורנוס. צד אחד יום שיכול לקחת אותנו קדימה ולגרום לנו לחשוב מחוץ לקופסה ולהיות גאוניים ואחרים ושונים, ובו שאנחנו רוצים להתרגש, יום שאנחנו רוצים להתרגש בו ולעשות דברים. צד שני, יום שאין לנו סבלנות בו. יום שהפתיל שלנו מאוד קצר. יום שמי שלא בקצב שלנו יכול מאוד לעצבן אותנו, אז לשים לזה לב, עוד פעם, לשים לב למילים שלנו. ב-25, לא קורה כלום, אבל סתם רציתי להגיד ב-25. מותר! סתם. הירח יעמוד בדיוק בחצי שלו ב-25. אנחנו בחצי הירח, מה שנקרא First Quarter Moon, לקראת ליקוי ירח ב-31 לחודש, נדבר על זה שבוע הבא. ב-26, כוכב האנרגיה הזכרית, כוכב היוזמה, כוכב הפעולות, כוכב המין, כוכב האגרסיות, מרס, נכנס אל מזל קשת, הוא מרגיש שם מצוין, זה אש, עם אש, והוא יכול להרגיש שם טיפה יותר מדי בטוח בעצמו, עד כדי כך שהוא עושה דברים שהם לא מספיק זהירים והם לא מספיק מחושבים. ולכן, החל מה-26 למספר כמה שבועות, שימו לב לפעולות שלכם, שימו לב ליצרים שלכם, שימו לב לא להיות יותר מדי אימפולסיביים ולחשוב קצת, להשתמש בהיגיון לפני שאנחנו קופצים לתוך הבריכה. ב-27, הירח יהיה מאוד קרוב לאלדברן, אחד מהכוכבים המלכותיים, ארבעת כוכבי המלכות של העבר, הכוכב שנמצא בעין השמאלית של קונסטלציית השור, ונחשב לכוכב מאוד מאוד טוב, אבל לא לאורך זמן. כלומר, הוא מביא הרבה הצלחה, הוא מביא הרבה כבוד וסגסוג, אבל אם לא נזרים, אם לא עובדים איתו טוב, אם לא עובדים איתו בצורה מוסרית, כל העושר והכבוד שהוא הבטיח יכולים לעבד ולעבד בצורה קטסטרופלית. אז יש פה הרבה מהכוכב הזה שמדבר על אתיקה, האתיקה שלנו כאשר העולם נותן לנו משהו. אז היום הזה, ה-27, יכול להיות יום טוב מבחינת עסקים, הוא יכול להיות יום טוב גם מבחינת דברים בבית, אבל אנחנו צריכים לזכור, לשמור על כבוד כלפי הנושאים שאנחנו מצליחים בהם, ולהתנהג בתוך קודים אתיים ומוסריים שאנחנו לא חורגים מהם. אני רוצה להודות לכם על שאתם צופים, אני רוצה להודות לכם על התגובות שלכם והלייקים שלכם, כי הם עוזרים לסרטון הזה להיחשף, ועל השיתופים שלכם כמובן, לייעוצים אישיים, ללימודי אסטרולוגיה, ובכל שאלה שיש לכם אתם מוזמנים לפנות אליי. שיהיה לכם שבוע מצוין, כאן בועז פיילר, להתראות.